הסיפור שלי מתחיל ב-12 ביולי 2006. אני מנהל טלוויזיה ורואה חדשות כמו כל ערב. שומע על החטיפה של חיילי צה"ל בגבול הצפון. אני יודע שישראל לא תשתוק, ואני יודע שכנראה יקראו לי. כחצי שעה לאחר מכן, טלפון צלצל. לפני שהספקתי עוד לעכל את מה שאמרו לי, אני מוצא את עצמי בחדר התדריכים, עובר על המודיעין, ומתכונן לטיסה שנקבעה למחר. חשבתי שנבצע מספר גיחות ובזה סיימנו את העבודה. אחרי בסוף הבנתי שזה רק חלק מבצע גדול, מבצע שכר עולם. והנה אני מוצא את עצמי בקוקפיט הקר, מנקה את טיפות הטל מהחופה ומניע את ציפור המתכת, בדרך למשימה שמטרתה להשמין שתי מבנים אשר לפי המודיעין מאחסנים אמצעי לחימה של חיזבאללה. כידון מיטרוג 1 מבקש אישור הסעה ליציאה צפונה. מיטרוג 1 מכידון נרשב להסיע ל-09 נמצא לפני התיישרות. מיטור טייס חדש, לא מזמן עושים קורס טייס. מיטור אני מוצא את עצמי כחלק ממבצע גדול. בכיף ומרגש מאוד. מצד שלי מלחיץ. אם אני אתעה, אני אתעה גם המטרה לא נכונה. בכלל להצליח. אני יודע שאם אני בא עשה את זה, אין אף אחד שיעשה את זה במקומי. כידון מיטרוג 1 רשות להתיישר על 09. מיטרוג 1 מכידון רשות להתיישר על 09. כידון מיטרוג 1 רשות אמרה. מיטרוג 1 כידון רשה להמריא. והנה אני דוחף את המצערת למעבר מלא, מגיש את העוצמה האדירה שמאחוריי ומשחרר את הבלמים. התאוצה האדירה, תוך מספר שניות אני כבר במאה הקשר, מתאמץ כדי לאשר את המטוס על המסלול. ולבסוף יש לנו המהירות המתאימה, מושך את הסטיק. שקט. מרגיש כאילו האדמה נשמטת מתחתיי. מכניס הקטני הנחיתה, סוגר את המעבר, ומטפס בדרך ללבנון. טרוק 2, טרוק 1, כנס מבנה. טרוק 2, נכנס. בדרך למטרה חשבתי על כל פרטי המשימה. אני חלק מגל התקיפה הראשון, כל צריך להיעשה בצורה מושלמת. פגיעה מדויקת במטרה, חובה. כישלון, לא בחשבון. מיטרוג 2, מיטרוג 1, 5 דקות מנוצע ליק 3. מפסיקים חמים. מיטרוג 2, מפסיקים חמים. 5 דקות מהמטרה. הפקודה, מפסיקים חמים. מפעיל משבשים, מאסטר ארם לאון, לייזר ארם לאון, מתחיל להזין נתונים לפצצות. מיטרוג 2, מיטרוג 1, 2 דקות, מבצע ליק 3. מיטרוג 2, קיבלתי. 2 דקות מהמטרה, מתחיל להתיישר עם קו הנפילה. מנהלה למטרה ותצוגה, הכל מוכן. מיטרוג 1, 30 שניות להטלה. נשאר עם קו הנפילה, לוחץ על הפיקל ורמתים. ליבי פועם בחוזקה, הכל נראה מושלם. מטרה נכונה בתצוגה, אבל עדיין, מילואים מפצצת תחמיץ, ואם המבנה לא הושמד, זה אחריותי. 10 שניות להטלה, טיפת זיעה נוטפת מראשי, ומתחיל להטלת הפצצה. מיטרוג 1 שוחרר, נראה אלפה שובר שמאל. פצצה הוטלה,
מסתכל בתצוגה ומתאים כמו שזה היה רק מספר שניות רק בנצח כולי במתח היום קצת תפגע דרום אחד יש אלפה נתק מזרחה ונתק מצליקה יש סופקה לגיבור אותך הצלחתי הקצה הראשון שלי אמרה בהצלחה אבל עדיין זה חזור הביתה מספר שניות לאחר פעם שמה בגשר דרום שתיים יש אלפה נתק מזרחה בטרוק 2, מטרוק 1 רשאי להיכנס למבנה נמוך להגנה. בטרוק 2, קיבלתי, נכנס. משימה ראשונה הוכתרה בהצלחה. הטרף קל להציב, אבל לשמור עליו זה החלק הקשה. חייבים להמשיך. לאחר מספר דקות אני שומע בקשר דיווח מהמקם על שיגור מרובה של קטיושות. בטח של קטיושות עכשיו עושה את דרכו לקירת שמונה ולכל אחד מיישובי הצפון. עכשיו אני מבין את גודל האיום. זה לא סתם עוד פעולת תגובה, אלא מלחמה של ממש. ידוע שלחיזבאללה יש מאות משגרי קטיושות ועכשיו הוא החל לשגר אותם לא רק הקטיושות הראשונות שעושות את דרכם לשטח ישראל אלוהים יודע עוד כמה קטיושות השקרו במהלך הלחימה קידון מדרוג 1 רשת לנחות מצפון גובה 6300 מדרוג 1 מקידון מספר 1 לנחיתה על המסתי שעה כפה נקיר מסלול פנוי במקש ישיר להסיעה לחניה. מטרוג אחד מקדום רשאי להסיעה לחניה עוד סוף. והנה אני מסיע לחניה, תחושה של גאווה והצלחה. הטיסה המבצעית הראשונה שלי מוצאה בהצלחה. אך אני יודע שזה רק תחילתו של המסע שלי. אף אחד לא יודע עד מתי המבצע הזה יימשך. הגעתי לחניה, מחבא מנועים לסגר את המטוס. תודה חופה. כמה טוב לחזור הביתה בשלום, לארח את ריח הטיסה למוכר. אבל זה רק תחילתו של הסיפור. חיזבאללה המשיך בירי הרקטות ואנחנו כחיל האוויר של מדינת ישראל חייבים להגן על תושביה ולכן אנחנו חייבים לתקוף את משגרי הרקטות ולהשמידם אני חוזר הביתה והולך לישון אחר יום חדש, עוד משימה בלבנון במשימה הזאת אני הצלחתי אבל האם במשימות הבאות אני אצליח? זה אף אחד לא יודע אפילו לא אני אני מקווה שהמבצע הזה יסיים מהר עם כמה שפחות אבדות אך עדיין חיזבאללה המשיך בירי הרקטות ועד שהוא לא יחדול מכך, אנחנו לא נפסיק, אנחנו לא נוותר, עד הניצחון המוחלט.